בוקר טוב, יום ראשון, יערות דבש, למד בניסן. אך הטעם באמת, למה סובב הקדוש ברוך הוא שיחרב בשבת, ולא הייתה מגינה שבת לבעל יחרב בה הטעם שהוא לטובת ישראל? כי למענכם שולחתי בבלה, כי השכינה הולכת עם ישראל להגן באדם כאם המרחפת על הבנים. ולולא כן, חס וחלילה, כבר גוונו ועבדנו. ולכך מבואר בזוהר שנגלה המרכבה ליחזקאל לנחם לישראל, כי חשבו שאין השכינה איתם בגולה. אם כן חס וחלילה אבדה תקוותנו, יחזקאל נחמם שראה המרכבה בנהר כבר, ולעוד כי השכינה עמם, לכך לולא השכינה הייתה בלאו הכי שורה בישראל בעת החורבן ביום שבת קודש, היה קשה לשכינה להידבק בישראל אחר סילוקה למעלה ברום גובה. אבל הואיל ובלאו הכי שבת הייתה למטה, שורה עליהם. כשנחב הבית לא זזה מאיתה, כאם אשר בניה תנחם. והלכה בגולה איתה, ואם בגולה צריכה להיות השכינה איתנו, למה יכלו אותנו הצרים, כל שכן ביום חרון אף השם. ביום זה, ביום החורבן, לולא שהשכינה הייתה אז שורה בישראל עבור קדושת השבת, כבר פגעו בישראל לבלי יחס וחלילה שריד בעולי יעקב. וזהו סיבת החורבן בשבת. בזה יובנו דברי המדרש, כי כבר נודע כי שבת אלה מועדי השם, ולכך כנסת ישראל מתרעמת. קרא להם מועד לשבור בחוריי. היינו כי בשבת קודש נחרב הבית, ולמה לא הגנה זכות השבת? והקדוש ברוך הוא משיב, כפויי טובה אתם, זה לטובתכם. אני אמרתי למענכם שולחתי בבלה. והיה לכם לדעת כי מזה הטעם נחרב בשבת שהיא תקנתכם. ראו כמה יש לנו לכבד השבת, כי זוהי שמגינה בעדינו, שכינה אז לנגדנו. ובאור אלוקים חיים אנו הולכים, לכן צריך שמירה ביותר ביום שבת, בכל הדברים, כי עומד לפני השכינה. ומי לא ירא ולא יחת, ובכל מקום יש קדושת המקדש, כנזכר באיוב, לזאת יחרד ליבי ויתר מקומי מקומו. ודרשו במדרש, אין ויתר, אלא קפיצה. בני אהרון ועוזיהו נכנסו להקטיר, מתו ונצטרו, טיט נכנס בשלום, יצא בשלום, המכוון בזה. כי רבים מייחסים שלמות למקום, כמו עוד היום אומות העולם אומרים, סגולת המקום להשמיע תפילה שם, כמו שסגולת המקום להצמיח פרי, מה שאין כן מקום אחר, כן, סגולת מקום זה להשמיע תפילה ולעבוד עבודה יותר משאר מקומות. אמנם האמת, אף כי מעלת המקום הכנה לכך, אבל זה לא העיקר. העיקר במעשה האדם לקשור שם אשריית שכינה. ואמרו חז"ל, לא המקום מכבד את האדם, אלא כל זמן שהשכינה הייתה בה, נאמר צאן ובקר אל יראו. ואחר כך ותרו, וכן מורה קדושת מקדש, כל זמן שהשכינה שם, כשהיו נכנסים נדב, אביהו ועוזיהו, היו ניזוקים, ובהסתלקות שכינה, טיטוס ושאר צוררים נכנסים ויוצאים, כי שר צל השכינה שם, לבל יהיה אור שכינה זורח ומביק, וזו כוונת המדרש. ויתר אין ויתר, אלא קפיצה, פירוש שהלב קופץ ממקומו, כי מתחילה הלב חשב שהכל תלוי בקדושת ומעלת המקום, אבל כעת הלב קופץ מזה, דיינו מן המקום. כן עיקר תלוי במקום, כן המקום מכבד, והראיה, כי נדב אביהו ננשו בכניסתם, וטיטוס יצא בשלום. שמע מינה דאין מעלה במקום גרדה, כי מקול בעשייה לשמעה לקשר שכינה, וזהו ויתר מקומו, כי הלב שחופץ לתואר מעלה למקום, קפץ וראה ששקר חשב. לכן בכל מקום שמשמרים שבת כראוי, יש קדושת מקדש ושריית שכינה. לכן מאוד יש להיזהר בשבת בעסקיו ודבריו ועניינו, כי עומד לפני השם, והנה השם תמיד בו. והנה טעם ופירוש על ששחקו גויים. פרס ידוע על כל מחמדיה. העניין הוא כך. כי כבר נודע כי לפי המזל חס וחלילה יש לנו קיד להיום. כי המזל מורה שאברהם אינו מוליד רק אם למעלה מהמזל. והנה כל מעשה עבודה זרה בתלמסעות הוא כך. שעושים צורת זכר ונקבה בדיבוק. והוא מורה על חמה ולבנה. ומקטרים ומנסחים. והוא לשיטתם לחוכמת הקסם להוריד שפע כי יושבים תחת המזל. הנה הם היו יודעים תמיד, כי אין לנו עסק עם מזלות, כי אין מזל לישראל. ולכך חשבו, אף כי מערכות השמיים רעה נגד פנינו, בכל מקום, אנו למעלה מזה. ובבואם לקודש הקודשים, נמצאו קרובים מאורים, שהוא זכה ונקבה בדיבוק, חשבו למילי תלמסעות, ולחמה וללבנה, ואם כן ראו שישראל גם כן צריכים לקח. חשבו שהם דנו שישראל גם כן תחת המזל. ועל פי חוכמת כוכבים ראה נגד פניהם. אם כן שחקו ואמרו, זה היום שקיווינו לנו, כי אם שמיים נלחמו באדם, כוכבים במסילתם. וזהו גם כן שהמון ומואב סמכו בזה. כי עיקר עוונם היה בסחירת בלעם ובלעק וקסמים בידם, כי בנוח מצווה על הכישוף. וזה היה עניין בלעם, כי
כי מה בכך שידע רגע אשר יכעס השם, וכי בשביל רגע, וכי בשביל חס וחלילה, יהיה השם בעת אפו עשה דבר נגד הדין, וישמע בקול מתועב כזה, וכי בן אדם הוא חס וחלילה, לקבל כעת כעס לשון הרע, ויקטול בלי חקור הדין היטב, הלא הוא שופט צדק ודיין צדק. אבל כל עסקיו לקסום קסם. אם כן, הקסמים אינם מצליחים רק ברגע שהשם כועס, אז נוטה לסתרא אחרא שפע. ואז יש לסתרא אחרא יותר כוח בקסמים, ואז מצליחים ביותר, וזה היה מעלת בלעם. בקיצור, כל הפואנטה הייתה שהם חשבו שישראל נשלטים על ידי הקסם, ובלעם רצה לכוון את הרגע של הכעס, שאז הקסם שולט. שלום, שלום.